מחשבות מבחוץ, אבל התעסקתי עם, עם האין מחשבה. אוקיי. זאת אומרת, המתח, הרגשתי עם נתח כזה במצח ש... של... שבאמת לא נכנסו לי מחשבות מבחוץ, אבל כל הזמן היה מין גלגל כזה של אין מחשבות מבחוץ. ואם תעזבי את המחשבות האלה, או שזה גנב לך את כל התשומת לב? לא, היו רגעים שהרגשתי שאני כן בלי מחשבות, מין שלווה כזאת שגם המצח ככה התרכך קצת, ואז היה מין משהו שהיה צריך להביא בחזרה את המחשבות. אוקיי. אז ברגע שחווית איזו שלווה שהיא בלי מחשבה, מי זה היה? מי זה היה? זה היה אחד מהאנשים פה? אז מי זה היה? משהו לא מוכר. למי? לא מוכר לי. לך מנקודת התפיסה של עצמך כרעיון? מי את? אם אני אשאל, תתארי לי את עצמך. מה תתארי? איך את יכולה לתאר לי את עצמך? מפחדת להיות במקום הזה ש... שמשך... לא, אף אחד לא מבקש תהיי בשום מקום. אם אני אזמין אותך לתאר את עצמך באופן ספונטני, מה עולה לך? איך תתארי את עצמך? תגידי, אני גבר? לא. אם אתה... אישה. אישה. מה עוד תתאר? וואו, זה שאלה קשה. אני חושבת נחושה. נחושה. מה עוד? יש לך ילדים? כן, שלושה ילדים. אז בשבילה אמא? אמא. אמא, אז את יכולה לתאר את זה גם, לא? כן, אמא. מה עוד? מורה. יזמית. כן. אולי אמיצה. בזה שאני רוצה לבחור דרך אחרת שהיא לא פשוטה. זאת אומרת, אני מאוד מתחברת לזה שלהיות ברגע, גם אם אני חווה שם כאב מאוד גדול, או שזה לוקח אותי למקומות... יופי, בואי רק נבדוק את זה, שתחזרי לחוויה. כשחווית שלווה, זה היה באותו רגע, נכון? באותו רגע של מה? כשחווית שלווה, השלווה נכוותה באותו רגע, נכון? כן. זה אומר, באותו רגע שחווית שלווה לא הייתה מחשבה. אז לא היה את הרעיון להיות ברגע, השלווה נמצאת ברגע, נכון? כן. כשחווית שלווה ברגע, חווית משהו, לא חווית את הסיפורים. את מה שתיארת, אימא, יזמית, אמיצה, כל הדברים האלה נעלמו, נכון? בין רגע הם נעלמו. מה בכל זאת חווית שהיה שם נמצא? חווית מישהו מהאנשים פה או חווית את עצמך? אני חושבת שכן חוויתי את עצמך. חוויתי משהו שהוא פשוט נמצא. נמצא. רק זה לא היה משהו זר לך. שונה לך. לא מנקודת המבט של המחשבה, המחשבה תגיד, רגע, אני לא מבין מה אתה חוויה. רק מהחוויה, בלי המחשבה. זה אומר, חוויה אינטימית שהיא לא הייתה קשורה לתרגום מנטלי. יש שם בחוויה הזאת ידיעה.
ידעת שאין מחשבה, וידעת בתוכך, בלי לחשוב את זה, שזה משהו, שזה שלווה. נכון? כן. זה ידיעה עצמית. אז קודם שאל, מה זה אותו שקט? זה זה. זה הטבע של מי שאת באמת. כל שאר התיאורים זה רעיונות שאת, אני וכל אחד אחר לבינו מבחוץ במשך החיים. נכון? כי אם הייתי, אם ברגע שנולדתי בגוף, אם אמא שלי הייתה אומרת לי, הגוף הזה הוא אישה, הוא נשי. וכשאתה מדבר על עצמך, תתאר את עצמך כאישה. אם כל החברה גם הייתה נחשפת לאותו רעיון, לתאר את עצמי כגבר, זה היה נראה אבסורד, לא? כלומר, לביתי את זה ממשהו חיצוני, גם לא הרערתי על זה לעולם, כי מילד קטן אני אספוג. כי אני לא יודע מה קורה פה בכלל. לא מבין עוד את ה... לא מבין את האובייקטים של העולם. מבחינתי, אני נחשף אליהם כל פעם, בפעם הראשונה אני לומד שמות עליהם, איך קוראים לכל דבר. מה זה, למה, איך, מנסה להבין בכלל את האובייקטים. מסתכל על המוטוריקה של הגוף, לא לומד להרגיש את המרכז בגוף שאני אוכל לשבת, אחרי זה לעמוד פיזית, אחרי זה ללכת, נכון? אני לומד בעצם את כל האובייקטים של העולם. מישהו מבחוץ, כשהוא אומר לי, ואולי בהתחלה זה האמא, אבא, אנשים קרובים, זה יכול להיות גם סבתא, זה יכול להיות מטפלת, זה יכול להיות, לא משנה, מי שקרוב, אני אספוג ואני אתחיל לאמץ את זה, נכון? אני לווה את זה. רק אם לוויתי את זה, זה אומר זה לא מצב שהוא... זה לא, באנגלית זה לא original state of being. זה לא המצב הראשוני של, של, של עצמי. אוקיי. כן? זה אומר... נכון שיש אולי רעיון במחשבה שאני מפחדת לאבד את עצמי. רק את עצמך את לא יכולה לאבד. כל מה שמאבדים זה איזה רעיון שהוא נראה כאילו זה היה עצמך. אמא, אישה, זה רק רעיונות שלבינו אותם מבחוץ מהסביבה. ואנחנו לא מדברים על טוב ורע, כי זה לא בכלל טוב ורע. זה מנגנון שככה הוא עובד, זה עובד ככה, זה לא משנה. כן? רק כשהרעיון הזה נעלם, משהו נמצא וזה אני. כי זה לא היה משהו זר, לא היה לחמת, זה לא היה חיצוני. זה היה הכי, הכי קרוב ואינטימי, כי זה עצמך. השקט הזה, השלווה הזאת, היא חסרת גבולות. זה אומר, היא לא מתוחמת, היא לא מושפעת משום מחשבה, היא לא מושפעת מתחושה, היא לא מושפעת מרגש, שזה עוד תגובה פיזית לאיזה מחשבה שמזוהים איתה, והיא לא מושפעת ממה שהחושים תופסים שזה אובייקטים של העולם. זה אומר, השלווה הזאת היא גם... חסרת גבולות, היא לא מושפעת, זה אומר היא לא משתנה, היא תמיד חופשייה, וזה הטבע האמיתי של עצמך, של מי שאת. ככל שתכירי ותזהי את עצמך כבאמת עצמך, פחות הזדהות עם מה שאת חושבת שזה עצמך. מה שאת חושבת שזה עצמך, תמיד מלווה בפחד, כי אולי אני אאבד את זה, כי אולי אני לא אשיג את מה שאני רוצה לאסוף בשביל להיות עצמי מלא, שלם. כן?
זה תמיד מלווה בחוסר מנוחה, בתגובתיות, בחוסר satisfaction. כן, אין סביעות רצון. כי מי שאני חושב שזה עצמי, הוא מונע על ידי רצון. רצון זה כבר תנועה של חוסר סיפוק. אני לא רוצה את מה שיש, הרי תמיד רצון זה משהו שהוא לא קורה, נכון? אני לא רוצה לשבת כשהגוף יושב. אני רוצה לעמוד כשהגוף יושב. כשהגוף עומד, אני רוצה כבר לזוז כשהוא עוד לא זז. כשהוא זז, אני רוצה לנוח, כי הוא עכשיו לא במנוחה. כשהוא עייף, אני רוצה לישון, זה אומר שהוא עדיין לא ישן. בסדר? רצון זה תמיד תנועה מהמצב שקורה ונמצא, והוא מצב שבעצם חוסר מנוחה. אז כשהרצון מתחיל, הרצון הוא להיות חופשי מהרצון הזה, כי הוא גורם לחוסר מנוחה. אז אם אני משיג את מה שאני רוצה, אז מה שקורה, השתחררתי מהרצון. נכון? אם אני רוצה לאכול פיצה, ועכשיו כל מה שאני חושב זה מתי אני אוכל פיצה, אני חייב לאכול פיצה, אני מת מרעב, אין שום אוכל, אני רק מחכה למקום שנגיע ונאכל כבר את הפיצה. ברגע שאני הגענו למקום, ואני עכשיו חצי שעה מחכה עד שיגישו את הפיצה, אני חסר מנוחה. ברגע שהגיע לי הפיצה, הרצון לפיצה נעלה. באותו רגע הרצון נרגע, ואז אני בעצם מרגיש מנוחה ממה שהטריד אותי קודם, שזה היה הרצון. נכון? כן. המצב הטבעי של עצמך הוא לפני הרצון הזה. שלווה, ונקרא לה בעוד הרבה שמות, רק זה מעבר, החוויה היא לפני כל שם שאנחנו נתאר. השלווה הזאת היא לפני שרצון מופיע. היא נמצאת לפני שהרצון מופיע. היא נמצאת ולא מושפעת כשהרצון מופיע, רק עצומת לב נהפכת שאני זה שרוצה את זה. אז שכחתי את עצמי, ואני חושב שאני זה שרוצה את הרצון שיתממש. ואני נשאר, זה אומר, השלווה שזה עצמי, היא לפני הרצון, וכשהרצון נעלם, השלווה נשארת, נמצאת. היא לא זזה. זה אומר, אם יש חלל פה, החלל זה עצמי, אז רצון מופיע, הוא נע בתוך החלל ונעלם לתוך החלל. השלווה הזאת, הרצון הופיע בתוך השלווה הזאת, שכמו החלל, נע לכל מיני רעיונות על אובייקטים של העולם, ונעלם לתוך אותה שלווה. השלווה הזאת, כמו החלל, הוא רציף. התנועה היא לא רציפה. היא מופיעה ונעלמת, מופיעה ונעלמת בתוך אותו חלל, בתוך אותה שלווה. אני בא ומזכיר לך ולכל אחד שאת החלל, את אותו שלווה. זה באמת מי שאת. גם אם את לא מסכימה עם הרעיון הזה, חוסר ההסכמה וזאת שלא מסכימה זה תנועה בתוך השלווה. בגלל שהשלווה לא מביעה דעה, אין לה שום מחשבה, היא לא מושפעת מהעדפה, היא לא אומרת כלום. קיימת. כן, היא קיימת, תמיד, נמצאת, לא מושפעת, חופשייה. היא לא אומרת כלום לזה שאומר, לא, זה לא יכול להיות שאני השלווה. והיא גם לא אומרת כלום גם למחשבה שאומרת כן. שהיא תנועה בתוך השלווה, כן, אני השלווה. זה רק עוד מחשבה, בתוך השלווה. כשהתנועה הזאת לרגע נעלמת, מפסיקה, השלווה
לבדה מודעת, יודעת את עצמה כעצמה, בלי עזרה של מחשבה. עד כאן זה בהיר? לקד, באופן כללי כן. אני מבינה את העניין הזה של, של השלווה הזאת שלנו. כן. מה שתיארתי, אם את בתוכך יש איזה התעוררה חוכמה, את יודעת שמה שנאמר מדויק ומצביע על החוויה ועל האמת בתוכך. לא שכלית, את יודעת את זה. וזאת השאלה, את מבינה? כן. כן, מבינה. כי מי שכבר הבינה אצלו התעוררה, ויש אצלו כבר איזה חוכמה, היא לא מחוסה יותר. כשהוא שומע את האמת, ויש לו כבר יכולת הבחנה, כתוצאה מראייה וחוויה, כשהוא שומע את זה, הוא יודע, זה זה. הנה, זה המהות. בין אם זה יציב בתוכי, בין אם זה רק אפילו הבזק בתובנה של זה. ככה זה נראה. בסדר?